ישראל בסקלטון גיימינג כל לערוץ חדל. מיינקראפט ולא קל. תכננו את זה. כן, לא תכננו את יש איתי הצילום. את גל מי שרואה גל. אם אתם לא יודעים, יש איתי פה את טל ויש איתי פה את עמית. אני שמעתי את הקיבוץ. רק שיהיה ברור, פה גם אני וגם איך שקוראים לו. אני ואיתמר. אני וטל מצלמים משני זוויות שונות, הם בשני ערוצים שונים. אני עכשיו טל, אני מדבר טל. תשמעו, יש לי גם... הוא בלי הסקין. כן, אני בלי הסקין. אני גם מצלם, אבל לא עכשיו. ואנחנו ב-PvP PvP ישראל. ישראל, הכל ניתן, כל הפרטים אני אשים בדיסקריפשן ואני אעביר גם לטל. כן, גם אני. אבל אני- לא שנייה שלשתיכם. לא צריך לפרסם את מדי האוטו. פעם אני אצרף אנשים ל-PvP ישראל, כי זה לא... לא כדאי לפרסם את שלי, כי שלי עדיין לא כל כך טוב. בהמשך, כשנעשה סרטונים ואני אעשה עוד ועוד, אז רגע, נעשה. טל, הפסקת? לא. טוב, יאללה, כולם למיין ארנה. יאללה. אוקיי, מי הירו, מי ארצ'ר. אני ארצ'ר. אני ארצ'ר. אוקיי, אז גל, אני ואתה, אנחנו הירו והם ארצ'רים, סבבה? רגע, אנחנו ביחד? כן, כולם ביחד. רגע. שלוש. רגע. הוא צריך לצרף את כולם לקלן. אוקיי, אז אני אעצור, גם אתה עצור טל, לצרף את כולם לקלן ולחזור. מה איך יש? חוזרים? תעשו לי קלאנו. אוקיי, תעשו ככה. טוב, רגע, אני סוגר פה. טוב, גם אני אהיה הירו. לא, תהיה ארצ'ר. טוב. אבל אני טוב והירו, אבל לא משנה, כי אני כבר הרבה זמן. נו. מה הנה לכתוב? דניאל, חבר שלי. מה לכתוב? מה שכתבתי. מה כתבת? לא רואה כלום. הנה. ככה. ג'ון. מה? זה כותב לי שאני לא יכול לכתוב את הקוד הזה. צריך לכתוב אותו בצ'אט. רוצים שאני אכתוב את זה בסקייפ ותעתיקו משם? נו, אני כותב את זה בצ'אט. אני כותב... אני כבר בתים. מי? תעשו... גל בפנים. ומה איתי? עמית, תצטרף. אני הצטרפתי גם. אוקיי, טל, תצטרף. אני כותב, תהיים ג'וין. מה עכשיו? רגע, אני אעשה לך אינבייט לפני שאתה זה, רגע. אוקיי, עכשיו תצטרף. זה כותב לי tet is not a valid command. כתבת כולל השם? צריך גם את השם שלי? לא, את השם של הקלן. יואו, איזה פאק. תעתיק מהסקייפ. סליחה על השפה הגסה. תעתיק מהסקייפ. סליחה על השפה הגסה. עצרת את הסרטון אבל? לא. אתה יודע שזה צריך לרדת בעריכה, כן? שיהיה. קינג... אורי קניג, אתה לא רואה את האי, אתה לא רואה שיש שם אי. אני בטוח שהוא התבלבל. יש שם אי. אבל הוא התבלבל. השם משפחה שלו זה קניג. זה לא כותב... נורא, עכשיו... אני עדיין... תשמעו, עכשיו זה כותב לי... הנה משהו פה נכתוב. תלחץ T ותלחץ למעלה ותעשה את זה שוב, עשיתי לך נפרד. תשמעו, אני לא מבין מה זה רוצה ממני. עכשיו זה כותב לי tet team LRD S ומקסימום account of players. איתמר, תסתכל עליי. תקשיב, טל, לך לסקייפ, תעתיק משם את המשפט. עשיתי העתק הדבק. אוקיי, עכשיו תנסה שוב. מה, איך איתמר, נפלתי? תסתכל מה נעשה עם אורי. כן? תנסה שוב, טל. אני מנסה, זה כותב... יואו. מה זה כותב לך? tet team LRD ומקסימום amount of players. שיש את המקסימום שחקנים שיכולים להיכנס לטים, כאילו. בסדר. צריך כאילו להעיף מישהו בשביל לצרף אותו. אז לא משנה. תעיד מישהו. את מי? זה דבר אל To my clan. Team info, בוא נראה מה יש אצלי. טוב, אני קפצתי. לא, עדיין לא מגדיל. מאוחר מדי. יש פה פול די. למה לא עשיתי אלטין? אוקיי, תנסה שוב. רגע, אעשה לך אינבייט שוב. הנה אני כותב. תנסה שוב. הנה. פעם זה חייב לעבוד לך. אם זה לא עובד לך, אני צנצל. הנה, זה... כן, רגע, כולם לעמוד בכל פינה כזאת. רגע, חכו שנייה. ארצ'ר. גל, בוא הנה. לאן? גל, הנה, גל. בוא. טוב, מוכנים? שלום. רגע, גל. מה? שם.
איך אתה ככה? כן, רגע, אני מתחיל לצלם, חכו רגע. 3, 2, 1. אוקיי, חזרנו, סליחה על זה. שוב פעם תקיעות מעצבנות, מה שהבטחתי שאני לא עושה. טוב, לא משנה. אנחנו פה, עמית, ארצ'ר, טל, ארצ'ר, אחרי שעות שהוא לא הצליח להצטרף לקלאן. נכון. גל ואני הירוס, ולי יש גלימה אדירה. אני גם הירוס, ואולי... לא יודעת מה זה באנו משהו, כי... עזבו, לא משנה מה טוב. שכתבתי לך, רומן. לא משנה. כולם לקפץ! תשמעו למה חבר'ה, אני האחרון? זה לא אל עובד. תש- לאן אל הולכים? לאן הולכים? בוא נלך. כן, תקשיבו, אתם רואים שם... רגע, אני אגדיל את הדיסטנס. טוב תשמעו חבר'ה. רואים שם את המגדל הגבוה שיש לו 2 מגדלים כאילו? כן, נו חכה שם שנייה. אנחנו שולטים. טוב תחכה שנייה. שארצ'ר והירו יעלו עם הכפתור למעלה. טוב תחכה שנייה. תשמעו, בגל, עמית, פה אחריי. חברים, אל תשפטו אותי לפי זה יש שאני פה לא יודע. מישהו מאחורי! עמית, חוץ משם. בואי, פה אחריי. טוב, חכו שנייה. תשמעו, חברים שצופים בנו עכשיו. אני לא טוב באנגלית. כן, אני ממש לא אוהב את השפה הזאתי. מה, אנגלית השפה השולטת. איך, מה נעשה? מה נעשה? לא חשבתי. לחץ על הכפתור. לא, אז אני שם לב שיש שם כפתור. אז אל תשפטו אותי בבקשה. וואו, מגניב. כן, אני מכיר, אז ראיתי את הסרטון של זה. היא מלא. עוד. למה כולכם עליתם? אמרתי רק אני ועמית. כי אז עמית... יכולים לבוא לפה. כן, תשמרו על זה. אני טל, תעלה למגדל השני אם אתה מצליח. לא, זה בלתי. אין שם ארצ'ר ש... זה חבר שלי! דניאל חזק. הנה גל. אוי, פאק, לא, הוא ירה עליי. אני אומר לך עוד שנייה וואו, מתקשר. איזה באג. אוקיי, הוא עולה, תתכוננו להרביץ. מי? תכוון אחורה, עמית. תכוון לאיפה שאני אומר. סיה. נפלתי! אמרתי סיה. אמרתי נפלתי. קישטה. למה הוא לא נופל? צריך לבוא עוד פעם. טוב, תשמעו, אני עולה למעלה שוב פעם. הנה עמית. שיט, יש לי בקושי חיים. מצטער, פשוט הקבוצה שלי פתאום התמלטה. what the fuck, מי הרביץ לי? מתבלט טוב. לא, למה אני עליו, יש לך נוקבג. מה קורה? היי יש חבר'ה, שם... תשמעו. לול. זה היי, מוקלט. אבל- היי, תעזרו לי. אני שומר פה על הכניסה לפה. למה עשיתי ספאון? הנה, מצאתי פרי סופס. כן, גם פה יש. לא, אבל יש למעלה. אומייגד. כן, אבל יש למעלה. טלטול, אני בא לעזור. מה אתה נותן לו? אוקיי, אחד הרגלו, עוד אחד. תפסיק להתכתב היי, איתו. מישהו. חתיכת זבל. אני לא, גם אם נורמן יחפור לי, אני לא אתכתב. שני הארצ'רים שלנו נפלו. אבל אני בורח, טלטול מצטער. טוב, אני מחפה עליך, אל אבל תדאג. קפוץ. קפוץ ותתכונן. אני מתחיל לראות בהם. טלטול, תברח! לא יכול. אני מחפה עליך. לרוץ כמו אידיוט. שיט, הם עולים למעלה בטח. נכון, אתה באמת אידיוט. טלטול, תברח! מאוחר מדי. גל, אתה פה בכלל? לא, איפה אני? לאן אני אמור? איפה זה פה? רגע. גל, תשמור עליו, איזה מניאק אתה. אוקיי, רגע, שתקו. עמית, תגיד משהו. אני אומר משהו. אוקיי, גל, תגיד משהו. מה? אפצ'י. אפצ'י גל, בום בום. לא זה. לא טל. גל, תגיד משהו. אפצ'י. אוקיי. אפצ'י בום טל, בום. תגיד משהו. אפצ'י בום בום. נכון, טל זה החופר. תודה. תודה על המחמאה. אהבתי אתכם. תברח משם, גל, שיט. הוא נורמה. תעזרו לי, שוב פעם מישהו הורג אותי, זה שהוא מניאק. עמית קיי, ידוב. עמית, בלי להעליב את איך הוא לא הבאמת. מת? חרא של בן אדם. זה לא אני. עמית קיי הוא באמת חרא של בן אדם. הייתי רב איתו. נורמן הורג אותי. פאק, זרקתי את החרב. לא טים. ספורט. איזה פגיעה פגעתי בו. טים אפשר לעשות רק אם אתה VIP. להזכיר לכולם. כן, השתנו פה וגם אם... מה, קלן כאילו? כן. באמת לא ידעתי. שיט. אני הרגתי. אני כזה מת. ילד. אל תשאלו למה כתבתי נוף, זה היה בכוונה וזה בדיחה שלי משל עמרי. תשמעו, צופים יקרים, אני לא טוב יותר נכון ב-PvP. אולי הם אין לי קסדה! סופים יקרים. כן, צופים יקרים. סופים יקרים. לא! היה נהייתי 1,500 יפה. אוקיי, אמרתי לך. לך על
גרדני, לך על גרדני, לך על גרדני, לך על גרדני. רגע, תציל. זה כן מטומטמת. אומייגאד, איזה PvP ענק יש פה. יאללה, נורמל, כולם על נורמל. כולם. למי משתמש ברמקולים? כי שומעים את זה. אני לא. אני מאוזניות. מה זאת אומרת רמקולים? כי שמעתי שמישהו ירה על מישהו עם חץ. כן. כן, זה הוא אני. טפים. זה אני. לא, אבל שומעים את זה. יש פה קריסמס טרי. הנה, אני ביטלתי את זה. קריסמס טרי. איפה הכוכב? למה לא עושה? הנה, עכשיו. עזרה בלד המאגם, בבקשה. זה לא סוף אחד. טוב, אני הפכתי לי... לא משנה. עכשיו אני נהיה הירו. איזה גם? זה עכשיו לא משנה ישראל כבר. לבד. הגשר. יא. מהר, מה התקשר. אני קורא את כולם. היי, דולרסטר. נכון. איפה אתם? אני מרביץ לטנב, שהוא מול דניאל חזק. כי הוא חזק. יש לי אותו בסקייפ. גל, אתה יכול אחר כך להפוך לארצ'ר? אימא'לה, איך רק נבהלתי. אם אתה רוצה. אומייגאד, יש פה עכשיו הר. להפוך לארצ'ר. תגידו, אז אם אתה יכול לעשות את זה, זה אמצעי. למה יש שם כאילו הר בריין? תראו בריין. אל תראה את הכפתור שלידו. זה יהרוג אותך, אבל זה טוב אם מישהו... כן. יש להרוג אותי עם זה. אוי, זה באסה, זה יולו באטל, זה ממש גרוע. מה זה כאילו הורג? דניאל נגד דניאל. כן, כאילו זה כותב לך מה הוא רוצה כל זה? תגידו, איפה אתם? היי, דניאל חזק עוקב אחריי. איפה אתם? אבל הוא לא איתך? שלום טלטול. זה אתה למעלה? יפ. You know it is... ראית שזה חזר? יולו. מה זה יולו? יולו זה הכפתור הריגות שהורגים אחד את השני. אני יורה עליהם. סופר יוטו סתם גרוע, הוא מעצבן. ואני נגד דניאל חזק. חבר שלי שהלך לקבוצה אחרת רק בגלל שהאונר של הקבוצה זה אחד עמוד. חכו שנייה. שנייה, אני אעצור רגע, יש פה בעיה. אמא, אני באמצע מצילום סרטון! גם אני אומרת על אמא שלי שאני מצלם. לא להפריע לי בחדר, אני מצלם סרטונים. על זה... אני לא עצרתי, שיהיה ברור. לא, מטומטם! אתה מטומטם, אין לי זמן לזה כשאני ב-PvP. טוב, אז זה ירד בעריכה, אני אערוך את שני הסרטונים. זה יהיה הרבה יותר. מיקרופון, סליחה על זה. סליחה, אוקיי. What the fuck? סליחה. אוקיי, בוא. טוב, אין לי כוח. אפשר לעצור את הנוצרים, הבנת את זה? כן. טוב, אני ארצ'ר. וואו. what the fuck? ארצ'ר זה הכי טוב נראה לי. לא, איך הוא הרג אותי? דודי! פי. מישהו כתב דודי, אז אני כתבתי פי. מי שיודע מה זה מנצ'ס? יש 2 שרודפים אחריי, קיל. יודעים שיש לי את ה-IP של מיינדקראק, ולא, אתם לא תקבלו אותה. לא אכפת לי כל גם הזמן. ככה אפשר להיכנס לשם. כן, אני יודע שאי אפשר, אבל יש לי את ה-IP. הנה זה כזה כותב לי מוההההה. טוב, יודעים מה? אני אוריד את החלק הזה בעריכה. ארצ'ר. איפה אתם כולכם? תגידו, איפה אתם? אני אפס שנופלים. טוב, נראה לי אני הולך. ביי. לאן? רגע, מה? מה, נחזור עוד איזה חצי שעה כנראה. כנראה שעד לא נהיה פה. טוב, אני אתקשר לחבר אחר. אוקיי, טל, תעצור את הסרטון, תכף חוזרים. מוכנים? 3, 2. אוקיי, חזרנו והצטרפנו עכשיו עם חבר אחר, במקום גל. יש פה את יובל, שזה סופר יוט, שלא הצטרף לקבוצה שלי. למה לא הצטרפת לקבוצה, יובל? זה ממש מעצבן. אבל נראה לי הוא זוכר אותי. הוא זוכר אותי. הוא שהוא זוכר כן, אותך. הוא זוכר אותך. אבל למה אתה לא בקבוצה? איזה. יכול לי להיות בקבוצה אחרת, מה אכפת לך? האירוויין. אימא'לה האירוויין. מכירים? וזה נורא עצוב, כי אז אנחנו יכולים להרביץ לך עכשיו בזמן הסרטון. אוי, סליחה.